אור נהרב, שיעור מספר 15, אנחנו בחלק ג' פרק ה'. מביא לנו מובא מהזוהר הקדוש, אומר: עוד מצאתי בזוהר פרשת אמור, זוהר חלק ג' צד א', וזה מופיע ובהסולם עוד נון ד', והוא אומר כך, אני מקריא את פירוש הסולם, למרות שהוא מביא רק את הזוהר למעלה. רבי חייא פתח: השם בצאתך מסעיר, בצעדך משדה אדום, ארץ רעשה גם שמיים נטפו. בואו ראה, אשרי ישראל בעולם הזה ובעולם הבא, שהקדוש ברוך הוא בחר בהם והם מתדבקים בו ונקראים קדושים, עם קדוש. הרבה לסולם שהיא בחינת בינה. וכן, עד שאלה אותם למדרגה עליונה שנקרא קודש, שהוא חוכמה, אומר בעל הסולם, שהמקבל מקודש, תאינו בינה, נקרא קדוש. שכתוב, קודש ישראל להשם ראשית תבואתה. כמו שעמדנו כי ישראל, משמונת ימים מתדבקים בו בשמו, או רשומים בשמו, והם שלו. כמו שנאמר, ומי כעמך כישראל, כוי אחד בארץ. שרומז על ברית המילה, ורומז על בחינת הנשמה. והעמים אינם מתדבקים בו, ואינם הולכים בחוקיו. ורושם הקדוש של ברית המילה נהדר בהם. עד שהם מתדבקים בסתרה אחרה שאינו קדוש. ובו הוא רואה, בשעה שרצה הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, הזמין בני עשיו, אמר להם: רוצים אתם לקבל התורה? באותה שעה רגזה הארץ. מי זה הארץ? אומר בעל הסולם, מלכות. ורצה להיכנס לנקב תהום הגדול. אמרה לפניו: ריבון העולם, השעשועים של שמחה שלך מבית אלפים שנה קודם שנברא העולם, שהיא התורה, בסוד ויהיה שעשועים יום יום, יזדמן לפני הערלים שאינם רשומים בבריתך. אמר לה הקדוש ברוך הוא: כיסא כיסא. אומר בעל הסולם, היינו מלכות שנקראת כיסא, אבל אנחנו למדנו שבינה זה כיסא. אלא שכשמלכות עולה לבינה, אז גם מלכות נקראת כיסא כלפי נשמות צדיקים. אבל בינה בדרך כלל נקראת כיסא, או יסוד, עוד יותר מדויק. יעובדו אלף אומות כמוהם, וברית התורה לא יזדמן לפניהם. אז למה הוא אומר להם? זה שכתוב השם בצאתך מסעיר, בצאתך משדה אדום, ארץ רעשה? ודאי, משום שהתורה אינה ניתנת אלא למי שיש בו ברית קודש. ומי שמלמד תורה למי שלא נימול, משקר בבית בריתות, משקר בברית התורה, כי התורה נקראת ברית, שכתוב אם לא ברית וגומר. הוא משקר בברית הצדיק וכנסת ישראל, כי התורה ניתנה למקום זה, לברית, ולא למקום אחר שנקרא אורלה. אם כך, אנחנו רואים באופן ודאי שהקדוש ברוך הוא לא נותן תורה, אלא לא נתן תורה, אלא למי שמוכן להיכנס לתוך ברית. עם ישראל נכנסו לברית, והברית הזאת חקוקה בבשרה ממש. אבל אם בן אדם בא ואומר, אני רוצה ללמוד תורה כגוי, רק לעצמי, הרי כבר ראינו ששמע שדחפו באמת הבניין שבידו, לא הוסכמו לגמרי דבריו, בא אליל בקרבו, אף אם עומד על רגל אחת שהיא רגל של שקר. אם כן, מדוע אומר לנו הזוהר שאסור ללמד? אולי האדם הזה רוצה לחזור בתשובה, אולי רוצה להתגייר, אבל לא מדובר על מי שרוצה לבוא ולהיכנס לברית עם עם ישראל.
אלא מדובר על אחד שהחליט בנפשו, אני לא רוצה ברית, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, כמה שאני רוצה, אוכל לעשות הרבה מצידי, אבל המפתחות נשארות אצלי, אני עושה לעצמי. לא מוכן להתחייב לברית. מי שלא מוכן להתחייב לברית, לא יכול באמת לקבל תורה. והערלים, אומות העולם, שהם רק ימין ושמאל, לא מוכנים להתחייב לקרב אמצעי שהוא ברית. רבי אבא אמר, המלמד תורה למי שאינו נימול, משקר בג' מקומות עליונים. משקר בתורה, משקר בנביאים, משקר בכתובים. משקר בתורה שכתוב, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. מושיב בעל הסולם, שיהיה ברור, ולא לערלים. משקר בנביאים שכתוב, וכל בנייך לימודי השם. הם לימודי השם, ולא אחרים. וכתוב, חתום תורה בלימודים. הם ולא אחרים. משקר בכתובים, שכתוב, ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל, וכתוב, אך צדיקים יודו לשמך. מי הם צדיקים? זהו צדיק שהוא יסוד דזירנפי. וכנסת ישראל, שהיא המלכות, הנקראת צדק. שמי שאינו נימול ולא נכנס בברית שלהם, לא יודו לשמוע הקדוש, שהוא לימודי התורה. אמר רבי חייא, כיוון שנגלה הקדוש ברוך הוא על הר סיני, לתת התורה לישראל, שכחה הארץ מרגזנותה נעל ונחה, זה שכתוב, ארץ יראה בשקטה. אם כך, לא הביא פה באור נערב את ההמשך, אבל אנחנו נקרא עוד קטע קטן, כדי שנבין לאן זה צריך להילקח. אומר הזוהר הקדוש באות נולחת, באור, אדם שנולד, לא נתמנה עליו כוח מלמעלה עד שנימול. המילה הזאת זה קבלת ברית. כיוון שנימול, נתעורר עליו התעוררות הרוח, דהיינו אור הנפש שלמעלה. זכה לעסוק בתורה, נתעורר עליו התעוררות יתרה, דהיינו אור הרוח. זכה ועשה מצוות התורה, נתעורר עליו התעוררות יתרה שהוא אור הנשמה. זכה ונשא אישה, וזכה והוליד בנים ולימד אותם דרכיו של המלך הקדוש, הנה אז הוא אדם שלם, שלם בכל. כי זכה לאור החיה, ודלת המדרגות אלו הן מדלת עולמות אביה, ונוהגות גם כן בכל עולם ועולם. ולכן אנחנו רואים דרך גידול. טוב, יש פה דברים מאוד מאוד יפים. פרשת אמור מלאה בדברים קצרים וחזקים. בעזרת השם נגיע לזה. אומר הרמק, ומה שיש לדקדק בו הוא. אומר, ראינו את הדברים הכתובים. בעיקר הדברים שאין ללמד גוי תורה. אבל הנושא הזה הוא קצת קשה. כי הרי אנחנו אמורים להיות אור לגויים, ואם אנחנו לא נעשה את התפקיד שלנו כאור לגויים ללמד אותם תורה, כיצד הם ילמדו תורה? עוד ראינו שיש לנו ערבות עם כל אומות העולם. כיצד תתקיים הערבות הזאת אם אנחנו לא נעשה את התפקיד שלנו כדי להיות אור לגויים? ועוד, שהרבה מעמי הארץ מתייהדים. יכול להיות שבהתחלה זה מפחד היהודים עליהם, אבל יש כאלה שבאים ואומרים, אנחנו רוצים ללכת בדרך תורה, גם כגוי אני רוצה ללמוד. וראינו שלא מעט רוצים למשל ללמוד את תורת הקבלה.
האם ללמד אותם או לא ללמד אותם. מצד אחד, הם גם צריכים ללמוד את מצוות בני נוח. והחלוקה צריכה להיות מאוד מאוד ברורה. יש דברים שקשורים ליראה, אלה דברים שצריך ללמד אותם. דברים שקשורים לאהבה, עדיין לא. עדיין, אני אומר, לעתיד לבוא, כאשר הם יתייחדו בברית אחת עם עם ישראל, כעם הבחירה, בבית המקדש, ויקבלו את הדת העולמית, לא דת ישראל, את הדת העולמית, שישראל מובילים את הדת העולמית דרך תורת ישראל, אז יוכלו גם הם ללמוד את התורה השייכת להם. אומר, ומה שיש לנו לדקדק בו, א', אמרו דקות שבריחו, הוא רואה את רייבר, וכו'. הוא שואל, עריכות לשון זה למה? למה כל זה שקדוש ברוך הוא בא והתראה למלאכים, וצריך לספר להם את כל הסיפור, למי הולך לתת את התורה? תגיד, אסור ללמד תורה למי שלא נימול, וזה הכל. אמרו דעה ישראל, מתמני היומין, וכו'. איך בראייה זו הכריח כל הנדרש לאלה? למה אתה אומר מהיום השמיני שצריך לימול, אז אתה אומר שזה צריך, שזה מוכיח שעם ישראל הוא צריך לקבל תורה? אם היו כל כך קדושים, למה לא ביום הראשון? מה העניין של יום השמיני? בהמשך הוא אומר שרק, בהמשך הפרשה שם, הוא אומר שאור השבת הוא זה שמאיר על האדם, והוא שנותן לו חיות לקדושה. ואם ככה, היה כל אחד צריך לעשות ביום ראשון, מיד לאחר השבת. זה לא מספיק שיש את אור השבת. צריך גם יום השמיני. ג' שואל, בכי ראיות צריך להוכיח למנות סדר הבדלות? האם היה צריך להראות שסעיר, שבני אדום אינם רוצים לקבל את התורה? מה היה אומר? הם לא ראויים, וזה הכל. למה צריך לבוא את כל הסיפור הזה, לבוא לישמעאלים, לבוא לאדומים, לתת להם את התורה ושלא ירצו אותה, ואז לבוא לישראל? ודחזי, דלת, איך נקשר עניין זה עם הקודם? לכן אמרו, שהארץ רעשה, הארץ הקדושה רעשה, ומה עניין ארץ קדושה במדינת התורה? בישלמה כל העולם, נייך, שקט, שכל העולם אינו מתקיים אלא בזכות התורה. לא ככה. בישלמה כל העולם, נייך, שכל העולם אינו מתקיים אלא בזכות התורה. אז אם העולם רועש, אז הוא צריך שהתורה תתקבל בעם ישראל כדי שהוא יתקיים. אלא רק קדיש המפרטות, למה? למה דווקא ארץ לקדושה רעשה? היי, אמרו, כשרצה לעלות לנו כבר וכו', מייקה אמר, אם הכוונה להיות תחת מימי תהום, למה נקעת את זאת הלשון? ולמה רצה להחזירה לתור ובור? ואב, שימו לב איך האור נערב כותב, נגמור את הבא ונדבר את אחרי דברים ונדבר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כיסא כיסא, ארץ ארץ. היה לו לומר שזאת ארץ קדושה הייתה, או מה העניין כיסא כאן? דבר אל הארץ, למה אתה אומר כיסא? הרי אל מי הוא דיבר? הארץ רעשה. דבר אל הארץ. עוד אמרו, משקר בשלוש מקומות, ואחרי כן מנה שלוש. תפארת יסוד ומלכות, ועוד. אלו שמידם, איך משקר בהם? אבל אמר כבר איך משקר בהם לפנים. כנראה לא מספיק ברור. חטא, דברי רבי אבא, מה כוונתו בהם? הוא ראייתו מן הכתובים. אז שימו לב איך הוא כותב. הוא נותן שאלות, ואת השאלות הללו הוא מביא מבואה, עליהם נותן שאלות, ובא אותם לפרש. הדרך הזאת של המחשבה היא דרך טובה. היא דרך טובה מכיוון שזה כמו חוכמה, שזה הבסיס והיסוד, שזה אור שבא מלמעלה, עם הרצון, ועכשיו מנתקים את האור
מהרצון, על ידי כך ששואלים שאלה. מייצרים שאלה כמו בינה, שמגלה את העני, ומיוצרת הפרדה. אחר כך צריך לתת יסוד קטן שדרכו עובדים, שזה בחינת הצדיק. יסוד שנותן את ההבנה של הדבר. אחר כך אפשר לתת, להעביר דרך אותו יסוד, את אותו האור מבינה, שהיא שם מקום השאלה הגדולה, שעומדת לשאלה, את החוכמה העליונה שניתנה במובאה דרך השאלה, שעוברת דרך היסוד לבחינת המלכות, שזה לב האדם. ככה צריך לעבוד, ככה השכל צריך לעבוד. וזה סדר טוב לעבוד ככה. אנחנו רואים שהרבה צדיקים כותבים ככה. גם הרבה פעמים המאור בשמש כך כותב. הרבש כמעט תמיד ככה כותב בעל הסולם. אנחנו צריכים ללמוד מזה. זה צורת מחשבה כזאת של צדיקים שהולכת בדרך טובה. כדאי לנו ללמוד מזה. והעניין כי רבי חייא אמר, זכי נינון ישראל. בעל מדי, בעלום הזה ובעלום הבא. ירצה. שיש להם חלק בעולם הזה, שהיא מלכות. ובעולם הבא שהוא בינה. ולהורות על מעלתם עד הבינה, או מה שבין בינה והמלכות. גם כן, אמר, דיקות שברוך הוא יתראה בו. גם הקדוש ברוך, שהוא נקרא זירן פין, גם בזה הם זוכים. נתן סיבה קודמת, אל קרבתם אל הקדושה, ואמר שהקדוש ברוך הוא מתראה בהם. דיינו, הוא רוצה להראות שכאשר עם ישראל צריכים לקבל את התורה, אז הקדוש ברוך הוא איננו נעדר מהם, אלא להפך. בהם דווקא בחר הקדוש ברוך הוא להיות עולם. ונתן סיבה קודמת אל קרבתם אל הקדושה. ואמר דיקות שברוך הוא יתראה בו. זאת אומרת, דיינו שהקדוש ברוך הוא בחר בהם. דיינו אמר, בחר בנו מכל עם. כי קודם היו ישראל שווים אל שאר האומות, אלא שהקדוש ברוך הוא בחר בהם ורצה בהם וחלקם משאר האומות. למה? מה, יש איזושהי אפליה לקדוש ברוך הוא? אם הם היו כמו כולם, אז למה שיבחר אותם? אם הם היו שונים מכולם בגלל אברהם יצחק ויעקב והירידה למצרים, אז ברור למה בחר בהם. אבל אנחנו גם רואים שאברהם אבינו עשה עבודה גדולה מאוד, ונלחם נגד נמרוד, ויצא יצחק, ועשה עבודה, והלך בדרכי אביו, שחפר בארות אביו, והסכים להקדה, לפני החפירות, הסכים להקדה, חפר בארות אביו, ועוד שולל מבחינת יעקב, ונתן הברכות ליעקב, ויעקב הלך בתמימות בדרך השם, ולא עבד עבודה זרה אפילו שהיה, את כפה לפשנה, אצל בית עבודה זרה, והוליד בנים קדושים, כולם זרע קדושים, ועם ישראל אלו ירדו למצרים, ושמרו על שמם לשונם ומלבושם, באדיקות גדולה מאוד, ביותם עבדים במצרים, ולא עבדו עבודה זרה. ואחרי כל זה, נהיו לעם. הם לא נקראים עם לפני שקיבלו תורה. אז מה אתה אומר לי, שבחרת בהם מכל אומות העולם, כאילו הם כמו כל אומות העולם. הם עשו הרבה עבודה. ועוד, למה דווקא בחר באברהם אנחנו לא יודעים? אם היה בוחר באיזה מישהו אחר. ועוד אנחנו רואים עוד מזמן שם חם ויפת, ששם היה מובחר בבנים, שממנו בהמשך נולד אברהם. אז מה, זה מתוכנן ככה שזה יצא עם ישראל? או שכשאומר הוא בחר בהם, זאת אומרת שהוא בחר בהם עכשיו, עם ישראל, כאילו הם כמו הגויים. אלא רוצה לומר. שמצד החומר, עם ישראל הוא כמו כל הגויים. רק מצד מה שהם מתקללים בבינה, הם שונים מאומות העולם. ובחר בהם לקחת אותם כמובילים, דהיינו, לתת את הבחינת מלכות
שהתקללה בבינה, וכל מה שלא מתקלל בבינה, הם לא שייכים לעם ישראל, הם שייכים לאומות העולם. ובכל זאת, בלי זה עדיין קשה, איך לוקחים רק חלק מהכל, ואומרים, זה יוביל. כשבאדם צריך לבחור איזשהו רצון ואומר, טוב, עכשיו אני מוביל עם הרצון הזה, זה הרצון שיוביל. מה, הרצונות אחרים לא טובים? למה דווקא עם הרצון הזה? הרי כולם עשויים מרצון לקבל, גם אומות העולם, גם עם ישראל. כשאדם צריך לבחור בעצמו עם איזה רצון ללכת, כל הרצונות שלו מפעמים אותו. אז אם הוא בחר בעם ישראל כי הם ישראל, שכל רצונם ישר כן, או שבגלל שהוא בחר בהם, אז הם יהיו ישר כן. אם זה בגלל שהוא בחר בהם, אז שיבחר את כולם, אז כולם יהיו ישר כן. מה הבעיה? ומה ארץ כל כך רעשה, שבא והולך לבקש מאדום לקבל את התורה, מבני אדום? כי אם הם היו מקבלים את התורה, ודאי שתורה, אם יש להם יצר רע כל כך גדול, והם רוצחים, אז היו מתקנים את עצמם. נכון שיש להם יצר רע גדול מאוד, אבל בראתי תורה תבלין. היו מקבלים את התורה, היו מתבלים את יצר רע ומתקנים. וכשבא לבני ישראל, נגיד שהם גנבים גדולים, נו אז מה? אז יש להם יצר רע גדול. אם לא היה יצר רע גדול של גניבה, לא היה כתוב בתורה לא תגנוב. ואם כתוב כנראה שיש יצר רע כזה, אז תהיה להם תורה, ויסיקו לגנוב. הרי בא תורה תבלין. מה, נותנים תורה רק למי שכבר צדיק? אנחנו לא ראינו גם שעם ישראל כאלה צדיקים, מיד חטאו בחטא העגל. משמע שגם אליהם היה יצר רע גדול. אלא דבר אחד שונה מהם. וצריך לומר שאנחנו לא יכולים להסתכל מצד העליון, אלא צריכים להסתכל מצד התחתון. תראה, מצד התחתון רצונות כאלה, שנכנסים בברית, שנכנסים בברית, לא שהם צדיקים, לא שהם כישרונים, לא שהם פיקחים, שמוכנים להיכנס בברית קודש עם הבורא יתברך, בהתמסרות של נעשה ונשמע, הם רואים לקבל תורה. ומי שאינו מוכן לקבל, מוכן להיכנס לברית כזו, לא יכול לקבל תורה. למה דווקא הם יאכלו? כך גלגלו מלמעלה. אנחנו לא יודעים. לא יודעים למה. ואין לזה תשובה למה בחר בעם ישראל. בחר בעם ישראל כי לא יודע. אבל כל התשובות, כי עם ישראל צדיקים, אתה עשית אותם צדיקים. אתה בחרת באברהם. ואתה גלגלת את זה, עוד אמרת לאברהם, גרי אזרחה בארץ לא להם. ולזרחה נתתי את הארץ הזאת. אז מה יש פה לדבר? אפילו על עם ישראל שהיו צדיקים. או על יצחק, כבר לאברהם אמר את זה. משמע שהכל היה מתוכלל מראש. ובכל זאת, אומר להם, התכנון שלי מראש היה כזה שאתם שומרים על ברית. ולכן זו הסגולה שמצדכם אתם צריכים לראות שדרכה אתם מקבלים תורה. אז אנחנו נראה את זה בעזרת השם מחר. נראה עוד פעם את כל עניין של בור השאלות, כבר זמננו תם. מי והעניין? כי רבי חייא אמר. אז עד כאן היום.